אני פה מדליקה משואה, ועליי הצבעים של החברים שלי, השותפים שלי לניסיון ליצירת ישראל טובה, המאפשרת חיים של כבוד לכל תושביה ואזרחיה. הצבע האדום, המסמל את הסוציאליזם ואת שותפיי לדרך במפלגה, הערבים והיהודים, שמאמינים בדרך המשותפת, ומתעקשים כבר כמאה שנה ללכת בדרך הזו, גם אם היא לא תמיד הדרך הקלה. הצבע הסגול, לשותפיי חדורי האמונה והעשייה שלומדים ביחד, מגיע למחיאות כפיים. שותפים מדהימים אשר פועלים כל הימים וכל הלילות, בכדי להראות שקיימת דרך אחרת, שאפשר להוציא אנשים מהסלון ולהביא אלפים להפגין למען שוויון, צדק ושלום. והצבע הטורקיז? של חברותיי, חברותיי מנשים עושות שלום, אשר מתעקשות להאמין ביכולת לעשות את השלום ביחד. חברותיי מאופקים ומדימונה, וחברותיי מסביון, מעלי זהב ומחברון, פותחות את ליבן ומפוררות את המחסומים שיצרנו לאורך חיינו, מתעקשות על שפה חדשה, של חמלה ושל אהבה. הטורקיז, אשר מסמל את שילוב הכחול מדגל ישראל והירוק של דגל פלסטין. אני פה מדליקה משואה, ויחד איתי נמצאים החברים שלי, השותפים שלי לניסיון ליצירת ישראל טובה, המנהיגים של תושבי הכפרים הבלתי מוכרים, אשר מאז קום המדינה פועלים בדרכים של שלום, בדרכי הדמוקרטיה, להכרה בכפרים שלהם, ביצירת עתיד לילדיהם במרחב הנגב, שגם אני שותפה בו, הפועלים ליצירת חיים של כבוד להם ולכל תושבי הנגב. וגם החברים השותפים שלי מתנועת הפריפריות, אשר מייצרים שותפות במקום של פילוג עמוק, מייצרים סדר יום משותף לחיים של כבוד להם ולכל אנשי הפריפריה. יחד איתי גם החברות והחברים מארגון הבית, כל אחר, אשר מקשיבים עם הלב, עם לב פתוח לשכנים בעזה, ממש מעבר לגדר. אני פה מדליקה משואה בכדי להודות לכל החברים שלי, לכל השותפים שלי, לניסיון ליצירת ישראל טובה, המאפשרת חיים של כבוד לכל תושביה ואזרחיה, לישראל ללא רעבים, המכבדת את העובדים. היום חבר'ה זה 1 במאי, חג שמח! ישראל ללא הריסות בתים, ישראל המכבדת את חיי כולם, ללא מחוסרי בית, עם שוויון אזרחי, תרבותי ולאומי לכל האזרחים, ועם עצמאות וכבוד וחירות לשכנינו הפלסטינים, גם לשובתי הרעב. תודה לכל השותפים שלי אשר מתעקשים על דרך האור והתיקון. איתכם ודרככם יש לנו תקווה. התקווה שטקס אלטרנטיבי לא יידרש לנו עוד.